בית הספר הגיש מועמדות לתעודת הערכה בנושא אקלים מיטבי לפני כ3 חודשים. עברנו 3 שלבים ועברנו את כל 3 השלבים וקיבלנו את תעודת הערכה. היום אמורים להגיע לכאן מנהלים, מדריכים, מפקחים כדי ללמוד מההצלחה שלנו בתחום האקלים המיטבי. בעצם כל הסיפור הוא סיפור על הצלחה של תלמידים בבית הספר, הן אם זה בתחום הלימודי והן אם זה בתחום של האומנויות. חברתי, חינוכי וכן הלאה. הורים יגיעו לכאן לספר על בית הספר, תלמידים יספרו על ההצלחה שלהם בבית הספר, צוות ההנהלה ייתן דגשים ועקרונות בעבודת צוות הנהלה שמוביל לאקלים מיטבי. אני מקווה שיהיה לנו יום מוצלח. אני בהתחלה באתי לכאן עם המון חששות בגלל שהיה שם על הבית ספר הזה, שזה בית ספר של עברייני, נוער בסיכון, כל הדברים האלה מאוד חששתי לבוא לכאן. אבל בעצם היום אני גיליתי שדבר ראשון טעיתי בגדול. למדתי פה למצות את עצמי בכל דרך שאפשר. הובלנו השנה משלחת ראשונה לפולין, מטעם בית הספר, משהו שלא היה פה בשנים קודמות. וכמובן הצוות החינוכי, למדתי שאין דבר כזה לא יכול, אין דבר כזה לוותר. היום אני יודע שאני יכול לעשות דברים שלא חלמתי עליהם. בזכות הבית ספר פה, אני באתי לכאן, לא ידעתי אנגלית בכלל, לא ידעתי את ה-ABC אפילו, והיום אני מר ביחידות באנגלית, אני שולט בחומר ואני עם בגרות מלאה. היעדים שנבחרים השנה, ואני רק אגיד שהשנה נבחרו בתי ספר סביב הנושא של קידום הישגים לימודיים, אקלים מיטבי שאנחנו נמצאים כאן, בית הספר זכה בפרס הערכה באקלים מיטבי. הייתה רשת שמועות שלא כדאי לך, מה את עושה? את עושה את טעות חייך ולמה? כמובן שהלכתי עם הלב שלי, נכנסתי למקום שנקרא בית. נדהמתי מצוות למידה שקיים בבית הספר. נתנה אהבה, כבוד של אחרים אחד לשני. צוות מוביל ומקצועי, אנושי וחברי. ואפילו זכיתי שבני יצא למשלחת הראשונה שיצאה אי פעם מבית הספר לפולין. על כס המלכות יושבת מנהלת משכמה ומעלה, שמה יפת נדב. אשת חיל באשכולות שלקחה על עצמה תפקיד לא פשוט ועושה אותו בכבוד רב, בגאווה ענקית, יחד עם צוות של מורים ומורות אחד אחד. חשוב לי לציין שבית הספר נותן לכלים מדהימים לכל ילד בכדי שיצליח בלימודים. לא נתקלתי בשום בית ספר עם כזו כמות של תגבורים, אוזן קשבת ודחיפה קדימה, יחד עם רצון עז לעזור מכל הלב למטרת הצלחת כל תלמיד ותלמידה. אני ובני זכינו שהגענו למקום הזה. היום אני יכולה לומר בפה מלא שבני הוא מעשרת תלמידים מוצלחים שאוהבים מאוד את בית הספר, מגיעים מכל בוקר עם חיוך ורצון אמיתי ללמוד ולהגיע להישגים בחיים. תודה לך יפעת, על מי ומה שאת. תודה ענקית לכם מורים בצוות בית ספר מדהים, וכמובן תלמידים יקרים. נצלו את הבמה הזו שניתנת לכם היום. תודה. לא הייתי פגעת משאיפה של ללמוד, וזה נמאס לי, כמו בייס. נכנסתי לבית ספר שלי, אמרו לי גם בעיות וזה. לא יודעת לי, אני נכנס בהתחלה. אמרתי, אני לא רוצה 12 שנים לימוד, אני אעבור את זה, אני אומד, אעשה משהו בראש לי. אבל וואלה אחי, כמה זמן, היה לי תפיצה שנכנסתי לא לבית ספר, למשפחה. התקדמתי פה ולמדתי פה, ולא בית ספר זה משפחה. אפשר להגיע מפה לכל מקום שרוצים. ואני הצלחתי, כולם יכולים להצליח. לא, באמת זה בית ספר טוב. הצוות פה זה כמו משפחה, נשארים איתך עד הלילה, מדברים איתך, מתקשרים אליך. דואגים לך פה כולם, כולם כמו אמא שנייה שלי. אבל זה בית ספר שאין דברים כאלה. באמת שהם כאלה. תבוא לי
ביוד, כשהוא לא יודע ABC. הוא היה נכנס לשיעורי אנגלית, אמר לי, אני לא רוצה ללמוד, אין לי מה לעשות פה, וכל פעם חיפש את דרכו החוצה. ובאמת התמזל מזלו, כמו שהרבה תלמידים בבית הספר, ויצר קשר מאוד טוב עם המורה לאנגלית גל, שחבל שהוא לא כאן היום, שהוא מורה מדהים כמו כל המורים בבית הספר. ובקיץ שבין י' לי' רון פנה אליי וגל ונדנדו לי שרון רוצה להישאר פה בחופשת הקיץ ולהשלים את הפערים שלו באנגלית. וגל ורון הגיעו לפה בכל בוקר בחופש הגדול במשך, אני לא יודעת כמה שבועות. הוא השלים את כל הפערים, היום הוא מסיים את י' כשהשאיפה היא שהוא ייגש לשבע יחידות באנגלית. שהוא הוציא, הוא עבר את כל הבגרויות בהצלחה יתרה. אני בכל מחצית ישר שולחת את התעודה שלו בפקס לבני. אנחנו מלאי גאווה ואני רוצה שגם בני יהיה מלאי גאווה ברון. אני יודעת שרון הגיע לפה, לא היה לנו פשוט איתו בהתחלה, לא רצינו גם לקבל אותך, אתה זוכר. וזה היה לתנאי. ולא הבנתי שזה באמת יצא חלוצה. איכשהו רון ביחד איתנו יצאנו קשר מדהים והוא מאוד מאוד מצליח בבית הספר, גם אנחנו מאמינים ויודעים שרון יגיע רחוק, הוא מדבר על לימודים אקדמיים. הוא מאוד רציני, הוא נשאר פה לתגבורים כל הזמן, גם כשאין הוא מכריח אותנו שיהיה פה תגבורים. הוא מוותר על הכל בשביל להצליח בלימודים, כמו שיהיה לך בהצלחה, כל הכבוד.